תחשוב עכשיו, האבא של החייל הזה, עכשיו הוא קם, אחרי יומיים שלושה שהוא פה בסורוקה אצלכם בבאר שבע. אחרי יומיים שלושה הילד הזה קם, איך האבא מקבל אותו? איזה שמחה תהיה לאבא הזה, בן יחיד שלו. רק במדינה חולה כמו ישראל, רק במדינה שאין לה הכרת הטוב, לתורה, ליהדות, למוסר, לדרך ארץ, יש דבר כזה שמכבד יכול לפגוע בחייל. רק במדינה שלנו. אין עוד שום מדינה בעולם שזה היה קורה. שום מדינה בעולם ש-500, 5,000 רצים על כמה חיילים, וחייל אסור לו לראות. אסור לו לגעת בנשק. עד שהוא לא מרגיש שהוא כבר בלי ראש, אולי כדור ברגל. איזה מדינה פושעת. איך אפשר לשלוח ילדים פה לצבא? איך פה אבא יושב רגוע שהבן שלו בצבא? הרי זה לא צבא תורני שהקם להורגך השכם להורגו. אם זה היה צבא חרדי, צבא תורני, דוד המלך, כל המלכים, כל הגדולים בתורה היו בצבא, אבל בצבא השם. זה אם בא אליי אדם ורוצה להרוג אותי, רק אם הוא רוצה, אני יורה לו כדור בראש. פה הוא רוצה, הוא יכול, הוא מת על זה, הוא מוכן למות על זה, ואסור לך לראות בו. אתה צריך למות עד שאתה יורה בו. ואני בתור אבא צריך לשלוח את הבן שלי לצבא הזה? שהבן שלי יקבל אבן בראש, בקבוק תבערה, מכות, השפלות, יקבל יריעה בראש, ישכב בבית חולים, ורק אחרי זה אולי יהיה מוצא. תגידו, אנחנו משוגעים? איך אבא ואמא פה רגועים שהבן שלהם בצבא? אני מטורף על החיילים שלנו. אני אוהב את החיילים שלנו אהבת נפש. אני רואה אותם במעברים, בגבולות. אני עכשיו ממכם בדרך לאלעד, בעזרת השם עם שקיות ומתנות לכל החיילים האהובים שלנו. יש לי חברים, יש לי משפחה, יש לי בני דודים, יש לי אחים, יש אחים שלי בצבא. מה זה? בא בן אדם, אתה רע להרוג אותך, אסור לך לראות בו, אתה צריך לקבל כדור בראש כדי, אולי כדי לעצור אותו. זה צבא? זו מדינה? זה צריך לחסל אותם. זה צריך אחד אחד לפרק אותם, ופה אסור, פה מוסריים, פה לא מוסריים, פה פשוט לא תורניים. אם רק היינו פה תורניים, לא היו פה מחבלים. כי אם מחבלים מתנהגים כמו שמתנהגים אויבים, ובתורה איך מתנהגים אויבים? אם רק הוא רוצה לפגוע בך, הוא לא יפגע, הוא לא פוגע, הוא רוצה, אתה יכול לפרק אותו. ואם היה לך צבא כזה, לא היו חיילים, נקברים והורים שכולים. כמה כאב לשמוע אבא בוכה, שעכשיו אנחנו נלמד לקח, איזה נלמד לקח? גועל נפש. גועל נפש. מדינה שונאת תורה, שונאת את יושביה, שונאת את מזרחיה, את ימיניה, ואת דתה ותורתה ואת אלוקיה. זו המדינה ישראל 2021. גועל נפש. גועל נפש. בשום, אצל פוטין זה לא היה קורה. אצל פוטין זה לא היה מתקרב לזה. הם רואים חייל, הם סוגדים לו. אויבי המדינה רואים חייל, מפחדים ממנו. כי אם אויבים מתנהגים רק בצורה כזו, הקם להורגך, השכם להורגו. את זה לא מבינים פה.